כוחה של מדינת ישראל נובע מארבעה גורמים: עוצמתה הצבאית, עוצמתה המדינית, עוצמתה הכלכלית ועוצמת החברה הישראלית. אם הטקסט הזה נשמע לכם מוכר, אתם צודקים, שמעתם את נתניהו אומר את זה אלף פעם. אז אולי הגיע הזמן להסתכל על ארבעת מנועי העוצמה האלה ולראות מה מצבם. תשאלו את עצמכם, מה קרה לכל ארבעת מנועי העוצמה האלה במשמרת שלו? מה קרה לעוצמתנו הצבאית ולהרתעה הישראלית? מה קרה למעמדנו בעולם ולכוחנו המדיני? איך קרה שמר ליגה אחרת הוריד אותנו ליגה? מה קרה לכלכלה, ליוקר המחיה? קחו עגלה, לכו לסופר. קחו את האוטו, לכו למלא דלק. אין נתון אחד שבו המצב שלנו לא יידרדר. כלכלת ישראל לא מנוהלת, אין יד על ההגה. העוצמה הצבאית שלנו והעוצמה הכלכלית שלנו יושבות על אותו משאב, על מעמד הביניים הישראלי, על 2 מיליון אנשים בני 20 ו-30 ו-40, שהם גם הלוחמים וגם בעלי העסקים הקטנים וגם המורים וגם אנשי ההייטק. אלה האנשים שהמדינה תלויה בהם. הם מוכנים להקריב בשבילה הרבה. בשביל לנצח את החמאס הם מוכנים לסכן את חייהם, הם מוכנים לסכן את עתידם. הם התייצבו ביום פקודה ואז גילו שאין להם מאחורי מי להתייצב. אין בישראל ממשלה. הם באו בשביל לנצח ואז גילו שאין מי שיוביל אותם אל הניצחון. עם הממשלה הזו לא ננצח. היא לא יכולה. לא ננצח עם בן גביר ולה פמיליה, לא ננצח עם חרדים שלא רוצים להתגייס, לא ננצח עם מיליציות ששורפות מסעיות של סיוע הומניטרי, לא ננצח עם שרים שמדברים על השמדה מוחלטת ועל להפציץ את עזה בפצצות אטום. לא ננצח עם שני קבינטים שרבים ביניהם, לא ננצח עם אנשים שקוראים לנו בוגדים בערוץ 14, לא ננצח עם ראש ממשלה שמתחבא במקלט אטומי של מיליארדר זר כשאזרחיו מופגזים בידי האיראנים. מה הרצל היה אומר? חבר הכנסת שקלים, חבר הכנסת שקלים, חדל, תודה. חבר הכנסת שקלים, קריאה ראשונה. זה קשור היום הרצל, מה הרצל היה אומר על ראש הממשלה הזה? מה הרצל שהיה לקח אחריות על כל העם היהודי? חבר הכנסת שקלים, אתה בקריאה ראשונה, חדל. היה אומר, מה הרצל שלקח אחריות על כל העם היהודי היה אומר על ראש ממשלה שלא מוכן לקחת אחריות על 1,500 יהודים שנרצחו ונהרגו במשמרת שלו? שלא מוכן להגיד, אני אשם, אני אחראי, אני הולך הביתה.